יש איזה סיפור על איזה אבא ובן שהלכו הלכו ברחוב עם חמור. אנשים רואים אותו, רואים, תראה איזה חמורים אלה. הולכים עם חמור, לא רוכבים עליו. למה יש חמור? פשוט תלך איתו ביד? טוב, אז אבא עלה לחמור. אומרים, איזה רשע זה, תראה, עולה על חמור, תראה, זה שוקל 200 קילו, שמן, עולה על החמור, מסכן החמור. טוב, אז הוא ירד מהחמור, הביא לבן שלו לשבת על החמור. אז אומרים, תראה איזה ילד מושחת, אבא שלו תלך אחת ברגל, והוא יושב כמו איזה נסיך על הזה. מה זה, איפה כיבוד הבאים שלך? אז שניהם ישבו על החמור. אז בכלל, איזה צעקות צעקו עליהם שם. ואז הם ראו שזה לא עובד ככה. אז מה הם עשו? לקחו את החמור עליהם. ואז כולם אומרים, מדהים, אתה נורמלי, יש לך חמור, אתה שם אותו על הראש שלך? לך מהר לפסיכולוג דחוף הכי קרוב שיש, בלי החמור. אח שלי היקר, מה שאתה לא תעשה, ידברו, יקללו, יעשו. אנשים משעמם להם בחיים. אנשים רע להם בחיים. יחפשו תמיד רע, מה לדבר. מי ביקש ממך להתייחס לאנשים?